טוב שמעון, דקה טוב אדוני הנשיא. מצוין, נשמח לראות אותך. גם אני, מאוד. ואני מודה לך על כל המאמצים שאתה עושה לאחד את הכוחות בעם. נהנקתי את הדבר. הם זכו כמו שדים. כן, הם זכו. כן, משחק טוב מאוד. טוב. שלום כבודו. ציפי, שלום. את רומך? בסדר גמור, ברוך השם. לא מקנה בך, תורים. אז גם עבדנו. גם הייתי עם ג'ון קרי בסדרון. ג'ון קרי היה בוקר הצעי. כן. מי זה האחרים? זה... היה ליברמן. לא... נוצרה כאן קואליציה, שהיא קואליציה שמבוססת על היעדר חזון מדיני, קואליציה שלא תאפשר לי לממש את הדרך שלי, הדרך של קדימה, הדרך שאיתה באנו לציבור הבוחרים, וממשלה רחבה אין בה ערך אם היא לא מובילה דרך. ולכן, כפי שאמרתי, כל מערכת הבחירות, ועם זה באתי לבוחרים, אני לא אוכל להיות כסות להיעדר דרך. אני מבקשת להוביל את ישראל בדרך שאני מאמינה בה. בוודאי. אני מגיע. Much admiration for your leadership and your eloquence, and I have watched you for so many years. I'll never forget seeing you in Davos at a time you and Arafat went at it. Civilization, I can think. Thank you. Very generous. So yeah, you were campaigning under those impossible situations. Thank you. Well, thank you. Something.